בוקר טוב אליהו, היום אני נרגש לארח כאן את הילה סנדלר. הילה, אני יכול לומר קבענו כבר לפני 3 חודשים את הרעיון היום לעשות פודקאסט, מכיוון שאנחנו היום בשבוע החינוך המאוחד, וככה יש לך הרבה מה לספר לנו, גם בפן האישי וגם העשייה הציבורית שלך לכל הילדים המיוחדים. אז שלום הילה. היי סגי. מה שלומך? מצוין, תודה. אז נזכיר, אנחנו פודקאסט של מקיפי דרכה אשקלון, משתדלים כל שבועיים לעשות ראיון עם דמות חינוכית אחרת בבית הספר. ואת רוצה להתחיל עם הסיפור שלך, הילה? אז קודם כל אשריך על היוזמה. אנחנו רק נזכיר שאת מורת שילוב בבית הספר בחינוך המיוחד. נכון. אז ככה, הסיפור האישי שלי שנוגע בעצם לשבוע הספציפי הזה, אז אמנם לרוב האוכלוסייה השבוע הזה הוא שבוע אחד מתוך שבועות רבים בתוך השנה, אבל עבור המשפחות המיוחדות בעצם, שאני מלווה לא מעט מהן כבר מ-2007 באופן פורמלי, באופן לא פורמלי קצת יותר. למה הוא חשוב היום הזה? למה השבוע הזה חשוב? השבוע הזה מבחינתי ברמה האישית הוא אין לו משמעות מיוחדת, אבל את נרגשת שהוא מגיע? אני נרגשת שהוא מגיע, אין בהתרגשות יתרה, אבל אני כן חושבת שיש חשיבות לבוא ולקחת את השבוע הזה ולחשוף בעצם את אותן מוגבלויות, לקויות, לאפשר לאוכלוסייה הנורמטיבית, so called, לחוות משהו שהוא קצת אחר, לנסות להבין את האחר, את השונה. החברה שלנו היא כל כך מגוונת. יש רתיעה לאדם שלא נחשף לילדים האלה, שהוא אומר, אני לא רוצה לשמוע, לא רוצה להכיר, אני מפחד שזה יקרה אצלי. יש משהו כזה? קודם כל כן, יש גם לא מעט בורות בתוך העניין הזה, ואנשים חושבים שזה מדבק, ויש כל מיני לקויות, שגם אני נחשפת כל פעם לעוד איזושהי לקות ועוד איזושהי תסמונת במסגרת הפעילות שאני מקיימת בשוטף. אז לגבי הסיפור האישי שלי, אני הרי רב סרן במילואים. שירתתי בכל מיני תפקידים פיקודיים בצבא, ובשלב מסוים קיבלתי החלטה להשתחרר ולעשות ככה שינוי כיוון וללכת ללמוד חינוך מיוחד בסמינר הקיבוצים. ושם התחיל הסיפור שלי. למה חינוך מיוחד? כי עניינה אותי אותה אוכלוסייה. אחד מהתפקידים שביצעתי בצבא, הייתי מ"פית של פלוגת מפקדה בעצם. אגב, אני זוכר בילדות אותך, כי מי שלא יודע, אנחנו משפחה רחוקה. נכון. אבל אני זוכר בילדות שהיית גאווה של משפחת סנדלר. את זה אתה אומר. שאת היית רב סרן וזה, אני ממש זוכר את זה, שהייתי ילד. אז כן, הייתי בצבא, ואחד מהתפקידים המשמעותיים שביצעתי היה להיות מ"פית מפקדה בגדוד חי"ר, ובעצם בפלוגת המפקדה אתה נחשף ללא מעט מהאוכלוסיות המיוחדות שמגיעות לבצע תפקידים שהם בעצם תומכי לחימה, לא כולם, אבל חלקם. ונחשפתי פתאום לקשיים משמעותיים שאותם נערים שהגיעו לצבא, התגייסו, והם לפעמים גם לא מצליחים להתאקלם בתוך המערכת. בטח בעולם של אז שלא היה את הידע שיש היום. גם, הם לא מצליחים אבל להתאקלם, ואמרתי רגע שנייה, אני רוצה להגיע רגע לפני. אם אני עושה שליחות, אני עושה שליחות בעניין הזה. אני עושה שליחות בעניין הזה, ואני רוצה שאותם בני נוער יגיעו קצת יותר מוכנים, שאני אוכל להשפיע רגע לפני. אז ברמה הציונית, כן, בנוסף, הנושא הזה של החינוך המיוחד, לבוא ולגעת באותה אוכלוסייה שנחשבת לאוכלוסיית קצה הרבה פעמים, ואני חושבת מה האחוז שלה באוכלוסייה, אגב, יודעים לומר? אני לא יודעת לומר, אנחנו רואים עלייה משמעותית בכל מיני לקויות, והמחקרים מדברים על כך שההשפעות הן רבות, גם מבחינת
התזונה שלנו. זאת אומרת, למרות שהטכנולוגיה מתקדמת ועושים את כל הבדיקות האפשריות, יש עלייה בזה. יש עלייה. כמובן שיש מוגבלויות שנובעות מכל מיני סיבות, לאו דווקא גנטיות, אבל גם לעניין הגנטי אנחנו נחשפים היום. המחקר הוא רב יותר. זהו, זה בגדול. אז באמת הגעתי לסמינר תירוצים. אז את הולכת לחינוך המיוחד. למדתי 3 שנים. ככה התחלתי את עבודתי בעצם בבית ספר באזור. נפתחה שם חטיבת ביניים, פתחתי את הכיתה הראשונה של כיתת לקויות למידה. משם המשכתי, לימדתי שם מספר שנים. אז אני רוצה לקפוץ קדימה. כן. את כבר בחינוך המיוחד, באמת. מלמדת, מכירה את העולם הזה. איך זה הרגיש לך שהדפיקה הזאת נשמעת גם אצלך בדלת של העניין עם ילד מיוחד? אז איך... שפתאום מה שאת מלמדת ופתאום זה גם אצלך. אז אמרתי, אני נחשפתי לתיאוריה וקיבלתי את הפרקטיקום בחיי האמיתיים, אני קוראת לזה. לכל אחד מהאנשים שמתחתן ואחר כך מצפה לילד הראשון שלו, יש איזושהי פנטזיה שהכל ילך כמו הספר, כמו שאני קורא, ופתאום זה לא כך. מגיע חודש 9, רותם בני בכורי נולד, כעבור 8 ימים. אין שום דבר בשום סקירה, בשום כלום. הכל תקין, את כל הבדיקות האפשריות, הכל באופן פרטי. לידה שלא ארכה יותר מדי שעות ביחס ללידה רגילה. כעבור 8 ימים ברית מילה, כולם שמחים, מאושרים. וכעבור 10 ימים, משהו נראה קצת מוזר, יום שישי לקראת ככה שעה 11 וחצי, משהו מוזר, נראה כאילו רותם יורד במשקל. בהמלצתה של... הוא יונק. בהמלצתה של אמא שלי, אמרתי אני אקח אותו לטיפת חלב, הגעתי לאחות, באה, שוקלת אותו, הילד ירד 0.5 קילו במשקל, שזה המון ביחס לתינוק בגיל הזה. רצה מהר לקרוא לרופאה שהייתה שם, אני רואה שהיא מתמהמת ולא מגיעה, ממש אנחנו דקות ספורות לפני שסוגרים מרפאה, ומגיעה הרופאה אחרי מספר דקות, מסתכלת עליו, מפשיטה אותו, אומרת טוב, אני שולחת אתכם למיון, ואז מתחילות המחשבות לרוץ. מה, תינוק בן 10 ימים, מיון? קיבלנו החלטה להגיע לשיבא, משם ביצעו את הבדיקות הראשוניות. את מבינה שמשהו לא בסדר? משהו לא תקין. המחשבה הראשונית הייתה שמדובר בהתייבשות, שהוא לא יונק כמו שצריך. מפה לשם הגענו לטיפול נמרץ, אושפז בטיפול נמרץ. ביום ראשון בבוקר מבצעים אולטרסאונד מוח, ושם הבנו שהמצב הרבה יותר קשה ממה שחשבו. ראו משהו לא תקין במוח, מטיסים אותנו לסיטי, בסיטי רואים תמונה מאוד קשה. אנחנו עולים בחזרה למעלה ליחידה לטיפול נמרץ. אני זוכרת את תמונת הסיטי על המסך של הרופאים. עדיין אף רופא לא דיבר איתנו. ניגשת אלינו כעבור מספר דקות רופאה בכירה. אומרת לנו, תשמעו, הילד עם אוטם מוחי נרחב, יש דימום. יש פגיעה מוחית. אנחנו לא יודעים להגיד לכם, הפגיעה היא בצד שמאל של המוח. זה מולד או שזה... אז שנייה, זו אחת השאלות שנשאלו אחר כך. אנחנו לא יודעים להגיד מה המשמעות של הפגיעה. הפגיעה היא בצד שמאל של המוח. צד שמאל של המוח שולט גם על העניין המוטורי כמובן, אבל גם כל מרכזי השפה. מרכז השפה נמצא שם. לא יודעים אם הוא ילך, אם הוא ידבר, מה תהיה הפגיעה. התאשפזנו שם במשך כמעט שבועיים, השתחררנו. עכשיו אני אגיד משהו, אני חושב שאת בין אנשים, באמת, הכי לביאות שאני מכיר. את תמיד עם חיוך, את תמיד זה משהו מיוחד מבחינתי. מה קורה לך באותו רגע? כאילו, את עדיין הכל בסדר, אני מנצחת הכל עם חיוך,
או שיש לך איזה רגע של משבר? לא. באותו רגע, כשאני חיברתי את אותה תמונת CT שאני רואה על המסכים של הרופאים, ואותם משפטים לא פשוטים של אותה רופאה, הרגשתי שהאדמה נשמטת לי מתחת לרגליים. אני זוכרת פיזית שקרסתי על הרצפה, אבל משפט אחד הרים אותי לאותה נקודה. אותה רופאה בכירה שבמקרה נפגשתי איתה לפני כשבועיים בשיבא, באחד מהמעקבים עם רותם, אומרת לנו, חבר'ה, לא מתאבלים, קומו, יש לכם ילד להילחם עליו. ועכשיו, אתה יודע, הסיטואציה שאנחנו נמצאים בה כרגע היא מעניינת, כי אנחנו ממש רגע לפני חג הפסח. האשפוז של רותם היה בגיל 10 ימים, לפני חג ראשון, והשחרור היה רגע לפני חג שני. אז אנחנו ממש בתקופה הזו, אתה מחזיר אותי 9 שנים אחורה. אני חושבת שזכיתי שהפודקאסט הזה מוקלט עכשיו. כי אנחנו בעצם עם הקשיים שאנחנו מתמודדים איתם יום יום, שהקשיים הם רבים. זו מלחמה יומיומית כדי לנצח, כדי להוכיח קודם כל לרותם. זה המון ניצחונות קטנים? המון ניצחונות קטנים. אני חושב שראיתי אותו, זה ילד רגיל לכל דבר, נכון? לא, כלפי חוץ, הוא הולך, הוא מדבר. הוא גורר רגל, יד ימין שלו פגועה, הוא לא יכול להרים משהו ביד הימנית שלו, המוטוריקה פגועה. אבל זה הרבה יותר טוב ממה שחשבו, ממה שחזו לך. כן, אני חושבת שכן. יש לא מעט משפחות שככה יצא לי לאורך השנים ללוות אותן, וגם במקרים כאלה של פגיעה מוחית, ואתה לא יודע למה לצפות, כי עדיין מדעי המוח זה משהו שהוא באמת עולם נסתר, אבל גם באשפוז עצמו, אחד הרופאים שהגיעו לשם, הוא מנהל מחלקה שהגיע ליחידה לטיפול נמרץ וישב איתי ואמר לי, תקשיבי, אחד הדברים שגרמו לי לבחור להיות רופא ילדים, זו העובדה שזו האוכלוסייה היחידה שיודעת לתקן את עצמה בלי התערבות של רופאים. וזה באמת כך. אבל הוא מנהל שיח? הוא מנהל שיח, יש קשיים. לאורך השנים הצטרפה גם אפילפסיה עיקשת. מטופל בהמון תרופות, המעקבים הם רבים. החששות הם גדולים, גם כהורים. אתה לא יודע לאן הדרך תוביל. יש הפתעות בדרך. הבירוקרטיה מול כל המוסדות היא רבה, היא מתישה. וכשאני ככה התחלתי את הדרך הזו ביחד עם רותם, לא היה לי סוג של הורה מלווה. אז באמת מה קורה? אז ברגע שמודיעים לך ואומרים לך לילד יש כך וכך, מה עכשיו? מה עושים? מי מדריך אותך? מי אומר לך מה הפעולות שאת עושה בבית? אז קודם כל הדבר הראשון לאיזה גן הולכים? אז הדבר הראשון שאני זוכרת שבחרתי בו זה להתנתק מכולם. כל אותם חברים שלי שידעו שאני רגע לפני לידה, נעלמתי לכולם, צלצלו, לא עניתי. וזה היה במשך לפחות שנה, ולאט לאט ככה אמרתי, אוקיי, אני לאט לאט חוזרת לאותם אנשים, מי שהקיף אותי זו המשפחה המצומצמת, הקרובה. מיעטתי לדבר ולשתף בחוויה, כי זו חוויה קשה. וקיבלתי החלטה שעכשיו נלחמים. וכל טיפול אפשרי, ואם זה הידרותרפיה, שזה לנסוע להידרותרפיה עד לאזור נתב"ג, להיכנס חצי שעה לפני הטיפול ביחד עם רותם, ולבצע לו טיפולים במים, אחר כך חצי שעה שהמטפל במים, ואחר כך עוד שעה. זה קצת מכניס לפרופורציות, שאנחנו בוכים על איזה חוג פה באשקלון, שאנחנו הולכים אליו, ופתאום אנחנו, אני אומר, מה ההורים עוברים, ואיך הם נלחמים על הילדים שלהם, על איזה דברים. זו מלחמה, ואני אומרת שלקח לי בערך 2 להתחיל באמת לדבר על הדברים. והיום משימת חיי, בנוסף לשליחות הזו שאני מבצעת בחינוך המיוחד, במסגרת הפורמלית כאן במקיף A, קיבלתי על עצמי ללוות הורים שנמצאים בסיטואציה כזו קשה, פתאום קיבלו איזושהי הגדרה לילד שלהם, לא משנה אם זה שיתוק מוחין, אפילפסיה, אוטיזם,
ועוד ערב רב של כל מיני מוגבלויות, ופתאום רגע הם עומדים מול קושי משמעותי, ואיך אני מתפקד, ואל מי אני פונה, ומי המטפל שאני בוחר אותו, ורגע, איפה אני כהורה? אז באמת את התחלת בעשייה ציבורית שהתחילה כך, זאת אומרת, לתת מענה ראשוני להורים? העשייה הציבורית שלי התחילה בעקבות כך שרצו לסגור באשקלון את המכון להתפתחות הילד. רותם לקח חלק בפרויקט שנקרא מסיכון לסיכוי, הוא היה בגן בויצו, ומתוך הגן היו לוקחים אותו אל המכון להתפתחות הילד, הייתה לו סייעת שליוותה אותו, והוא היה מקבל שם טיפולים. המטרה באמת הייתה לבוא ולצמצם את אותו סיכון שהילדים הללו יכולים לחוות אותו, ולנסות לצמצם את הפערים. וככה התגנבה אל אוזניי שמועה שעומדים לסגור את המכון להתפתחות הילד, ואמרתי אין מצב, גם ככה אנחנו פריפריה, גם ככה... ענייני כספים, זהו? קודם כל כספים, כן, כספים, כוח אדם, ואין מי שילחם בתוך הפריפריה על דבר מאוד מאוד משמעותי. מאז שאני נמצאת בעשייה הזו, אני מבינה עד כמה אנחנו עדיין בפער משמעותי ביחס למרכז. וכתבתי, הדפסתי שלט. למה זה קורה, הפער הזה? למה? יכול להיות שיש הורים שפשוט לא מוכנים להגיד הילד שלי... לא, זה קודם כל ענייני תקציבים, שיותר תקציבים מופנים למרכז. לא, אז אני אומר, יכול להיות שפה באשקלון, אני לא יודע מה הסטטיסטיקה, אבל יכול להיות שבמרכז יש יותר ילדים שרשומים? לא, לא, אנחנו יודעים, קודם כל אשקלון גדלה, אשקלון היום עומדת על אוכלוסייה של בערך 170,000 תושבים, המון אוכלוסייה הגיעה מחוץ לעיר, וגם איתה הגיעו משפחות עם צרכים מיוחדים. ואין כאן את אותה מענים. עכשיו, בל נשכח שהמון מטפלים, בוא ניקח לדוגמה, קלינאיות תקשורת, פיזיותרפיסטים, יעדיפו לעבוד במרכז ולקבל שכר גבוה יותר, ובמגזרים הפרטיים, מה שלא קורה כאן. פחות מטפלים יעדיפו לעבוד במגזר הציבורי, שהשכר בו הוא הרבה יותר נמוך. ואז בעצם גם הורים צריכים לנסוע כל הזמן למרכז, אין להם פה מענה, צריכים לשלם יותר כסף. אמת. בוא ניקח בברזילי כאן. נוירולוג ילדים. אין כאן נוירולוג שנמצא יום ונותן מענה. ילד שחווה פרקוס, לצורך העניין, מתפנה לבית חולים בברזילי. אין מענה שהוא מקבל מיידי מנוירולוג. הדוגמה הכי פשוטה. אז את בעצם מתחילה מאבק כדי לא לסגור את המכון להתפתחות הילד. כן, מכינה שלטים על פוליגלים גדולים. אני זוכר אותם. תולת השלטים הללו עם תינוק עליי, תולה אותם על הכביש הראשי בכניסה לאשקלון. מגיעה לתקשורת המקומית, לתקשורת הארצית, טלוויזיה, רדיו, ולאט לאט נחשפת. יש הקשבה או שזה מעניינים עם הראש ואומרים טוב? לא, הייתה הקשבה, הגעתי לוועדות בכנסת, פתאום רצו לשמוע אותי, הגיעו לכאן, הצלחתי להביא לכאן מספר חברי כנסת שקיימנו עמם פגישות. זזו קצת דברים, המכון לא נסגר. הציפייה שלי שהמכון היה הופך להיות קצת יותר גדול, גם היום, כי הוא לא מצליח לתת באמת את המענה הנרחב לאוכלוסייה שזקוקה לו. כמה ילדים מטופלים שם? היום אני לא יודעת, רותם כבר לא מקבל את הטיפולים שלו שם, עד גיל 6 אתה מקבל עדיין את הטיפולים שם. קופות החולים מנסות לתת את המענה בתוך הקופות, חלק מכל מיני עניינים של, גם דיברנו על תקציבים, אז מנסים למשוך אליהם את המטופלים ולא להוציא אותם החוצה. עניינים של תפסי 17 ועלויות של מענים שאתה מקבל מחוץ לקופה. זהו, אבל אחד הדברים המשמעותיים שבזכות אותו מאבק התגלה לי זו קבוצה שנקראת עמותת המשב. הורים מיוחדים שרוצים לחולל כאן שינוי בעיר. ואותם הורים הגיעו אליי והתחלנו לשבת לפגישות ביחד. מאז אני לוקחת חלק פעיל בתוך העמותה. אנחנו מרכזים את המשפחות המיוחדות כאן בעיר. יש לנו למעלה מ5 קבוצות וואטסאפ פעילות באופן יומיומי. אנחנו מנסים להכניס לשם הורים חדשים.
מנסים ליצור חיבורים בינינו כהורים לכל מיני גופים כאן בתוך הרשות, מחוץ לעיר, כדי שאותם הורים לא יחוו את אותה תחושה שאני חוויתי, שהרגשתי, רגע, אני כאן לבד. אין מישהו שיספר לי את אותו סיפור שהוא עבר ויגיד לי, הילה, עכשיו תעשי 1, 2, 3, את צריכה לפנות לביטוח לאומי, את צריכה פיזיותרפיסט, את צריכה מרפא בעיסוק, קלינאי תקשורת. מה עושים? שאלת לאיזה גן? אתה לא יודע לאיזה גן. אז הכל בקבוצה הזאת. אז הכל בקבוצה הזו ומקבלים תמיכה. חלה התקדמות כי יש נציגה היום בתוך הרשות שנמצאת בתוך אגף תרבות נוער וספורט, שאחראית בדיוק על אוכלוסיית הצרכים המיוחדים ולתת לה מענים. יש גם גן שעשועים שפתחו גן שעשועים נגיש. הציפייה שלי שלא יהיה אחד, יהיו כמה בתוך עיר כל כך גדולה כמו שלנו, שיהיו יותר מענים, שתהיה יותר הקשבה. כי להיות הורה לילד עם צרכים מיוחדים זו משימת חיים. אתה לא, זה לא, אין עצירה, אין עצירה. אתה קם עם זה בבוקר, אתה חי עם זה ביום יום, ואתה הולך לישון עם זה. יש חרדה, כן, על החיים של הבן שלך. יש חשש מאיך הוא יתקבל בחברה. אני בדיוק קראתי פוסט היום, ואז אמרתי, מה קורה לאבא? הוא כתב פוסט מאוד יפה בפייסבוק בו, אבל מה קורה? האם יש פחד מה יהיה כשאני לא אהיה פה? זאת אומרת, מי יהיה איתו? מי ילווה אותו? מי ידריך אותו? אז קודם כל, אני משתדלת לא לחשוב על המקום הזה. אני במקום של עשייה ולא לוותר. זו החוויה שאני מנסה להעביר לתלמידים שלי מאז 2007 שאני בתוך מערכת החינוך. אל תוותרו לעצמכם כדי שהחברה לא תוותר עליכם. זה מה שאני מנסה לעשות עם הבן הפרטי שלי, עם רותם. לנסות לעשות את המקסימום כדי שהוא יהפוך להיות כמה שיותר עצמאי, ואנחנו עובדים על זה באופן יומיומי, כדי שהוא לא יהיה נטל על החברה. שהוא יהיה חלק. הוא יהיה חלק, והוא יהיה חלק משמעותי ותועלתני בתוך החברה שלנו. אז אני לא מסתכלת על המקום הזה של מה יהיה כשאני לא אהיה, אבל אני יכולה לומר בפה מלא שיש לא מעט הורים של ילדים שהם סיעודיים, שהם אומרים מה יקרה אם לי חס וחלילה יקרה משהו, מה יקרה כשאני לא אהיה בחיים, מי יהיה שם בשבילו. יש איזה משהו שאני יכול, ששולחים לשם, או שאני יודע שאם קורה משהו אז הילד יהיה שם וידאגו לו? יש מקום כזה? שזה פשוט כל אחד לעצמו? זו נקודה כואבת, כי בשנים האחרונות נחשפנו ללא מעט מקרים של מוסדות, אני מדברת על האוכלוסייה הסיעודית, שהייתה פגיעה. הייתה פגיעה בתוך המוסדות הללו, היו מאבקים רבים כדי שהאוכלוסיות הללו יהיו מוגנות, כי מגיעים לשם מטפלים שלעיתים לא מתאימים לעבודה הזו. זו עבודה קשה, סיזיפית, השכר הוא לא בהתאם. ואני יכולה לומר, אני מחברת את זה, אני בוחרת לחבר את זה גם לשכר של הסייעות לילדים עם צרכים מיוחדים. גם השכר הזה הוא לא שכר שהוא ראוי. אני אומרת את זה בצורה שהיא קשה. כן, החברה, המדינה צריכה להסתכל דווקא על המשרות הללו ולתגמל יותר כדי שהמחויבות תהיה גבוהה יותר, כדי שיהיה אפשר לאתר. יש פה אמירה של חברה שאומרת אני שם את האנשים החלשים בחברה ומרים אותם ודואג להם ונותן להם מענים. חד משמעית. זה חברה בריאה. חד משמעית. ואני אומרת, אם פעם היו מסתירים את אותם ילדים עם צרכים מיוחדים ושמים אותם באותה חצר אחורית, היום אנחנו נמצאים באיזשהו תהליך שהוא יפה. זה אחד מהדברים שבאמת הם משתלבים כבר בכיתות, הם משתלבים בבתי ספר. נכון, כבר אין בושה. היום אני לקחתי חלק בהרצאה של אחד אני אומר, אני תמיד כל פעם שאני התרגשתי בטיולים שנתיים, באמת, זה הרגעים הכי טובים שהיו לי, זה כשהכיתות חינוך מיוחד, פתאום ראו אותם, ופתאום הם היו חלק כל כך רציני במסעות. נכון. והתלמידים, ראיתי את הברק בעיניים, שהם מקבלים, שהם רואים את החברים שלהם, רוקדים איתם, שמחים איתם, עוזרים להם,
ואמרתי, זה שווה הכל מבחינתי דבר. נכון, וזה לא צריך להיות נקודתי. זה צריך להיות משהו שהוא שגרת חיים שלנו כחברה. אין יותר להסתיר ילדים עם צרכים מיוחדים. אבל יש מקרים שלמשל, אני רוצה להזמין חבר, והוא לא יבוא כי הבן שלי הוא עם לקות וכדומה. זאת אומרת, יש חשש כזה? יכולים להיות מקרים כאלה. שיתפו אותי הורים גם שהם חווים קושי כשיש אח עם צרכים מיוחדים, שלא רוצים להגיע, חוששים, אבל ככל שאנחנו מתקדמים... למה חוששים? למה? בגלל בורות. בדיוק כמו שהתחלנו את הפודקאסט הזה בשיח של רגע, אולי זה מדבק. נכון, זה בדיוק אחד הדברים שאני עושה את הפודקאסט. אני בעצמי, העולם, ידע שלי הוא לא רב בעניין הזה, בגלל זה חשוב לי להכיר במושגים וכדומה. אני לפעמים, אם את שמת לב, אני לא יודע באיזה מושג להשתמש. נכון, נכון. זה עולם נרחב, וככל שאנחנו כאוכלוסייה נחשוף ונדבר על הדברים, והנה בשבוע המיוחד הזה, שבוע החינוך המאוחד, אז אני משתדלת באמת לקחת תלמידים שלי ולהוביל אותם איזשהו תהליך ממקום שהם מאוד מבוישים בכיתה ז', והם עומדים בסוף כיתה ח' ובכיתה ט' מגיעים להרצות לתלמידים כאן בבית הספר על הלקות שלהם. עם תלמידה שלנו בוגרת שהיא לקוית שמיעה, מושתלת עם שתל, מגיעה ועומדת מול תלמידים כאן בבית הספר ומספרת על התהליך שלה, איך היא נולדה עם לקות שמיעה, ופתאום איך ההורים גידלו שהיא לא שומעת. השלב של הניתוח, ההתמודדויות בגן, בבית הספר, איך פתאום היום היא מוכנה ללכת עם שיער פזור ושיראו, או אסוף דווקא, ושכן יראו את השתל, איך היא הייתה מסתירה אותו. והיום היא עומדת בגאון. תלמיד אחר שלי עם לבקנות, היום העביר הרצאה לכיתת הגמלאים כאן, ודיבר על התהליך שהוא עבר מהרגע שהוא נכנס לגן, ומה הקשיים. אני חייב להגיד לך שהיה קטע מדהים עם התלמיד שנה שעברה, שלימדתי, ואז רשמתי על הלוח בטוש כחול או אדום, ואז תלמיד בא אליי, שגיא, אתה חייב לכתוב בטוש שחור. ואני לא ידעתי, זה היה בתחילת שנה, וזה היה אחד התלמידים שחשבתי שדווקא הוא לא רואה אף אחד ממטר. ופתאום הדבר הזה גילה לי איך תלמיד מסוים רואה את חבר שלו ודואג לזה, וזה היה אחד הדברים הכי מרגשים שלי בחינוך. זה כאילו משהו קטן, אבל כאילו הוא ראה אותו. כאילו שגיא, אתה צריך לשים לב אליו. וזה היה מבחינתי מדהים. זה בדיוק... וזה בדיוק מה שעושה כיתה, שמשלבת את זה. נכון, נכון. והיום... כי עכשיו הוא ירצה, הוא יעמוד בתור או משהו, אז הוא יודע מה זה. גם אם זה מישהו אחר. בדיוק. אז הוא יודע בדיוק את המגבלות, הוא יודע בדיוק מה צריך לעשות בשביל לעזור לו. ואלה העוצמות באמת שאנחנו מצליחים לגרום לתלמידים לראות את האחר, ואנחנו יכולים להגיד, לקרוא לזה אוטיזם, לבקנות, שיתוק מוחין, אפילפסיה, לא משנה מה. אבל בינינו יש שונות כל כך גדולה, לכל אחד מאיתנו יש איזושהי לקות כלשהי. ואם אנחנו נלמד את התלמידים לראות אחד את השני. מעבר להגדרה הזאת, אלא מה זה, איך זה, מה זה אומר שיתוק מוחין, מה זה אומר לבקנות, עם מה הוא מתמודד. אז הילד ידע יותר אחר כך בסביבה שלו מה קורה. מעבר ללקויות, אני מדברת על היכולת שלנו להיות רגיש. לפעמים אנחנו נראים אותו דבר, נראים רגילים. אנחנו צריכים לבוא ולהיות עם יכולת של אמפתיה. וכן, במקום הזה שיש תלמיד משולב בתוך כיתה עם לקות, אנחנו מלמדים את התלמידים שיעור לחיים, תהיה רגיש. שתהיה לך יכולת להיות קשוב לאחר, לצרכים שלו. אנחנו מדברים היום על לקויות או מוגבלויות, אבל היום יש תלמידים שמגיעים עם לקות סנסורית, עם ויסות חושי. זה משהו שאני שומע אותו הרבה נפוץ, לאחרונה. נכון. מה זה למשל, אם אפשר להסביר? לצורך העניין יש תלמיד שיהיה לו קושי לשמוע קול שהוא בעוצמה גבוהה יותר. וזה גורם לו לחוסר נוחות בגוף. ילדים שיש להם קושי לבוא וללבוש נניח בגד עם תווית.
זאת אומרת, עכשיו יכול לקרות לי מצב, אני אומר לתלמיד, תלבש, תחליף חולצה, והוא אומר לי, סגי, אני לא מסוגל. עכשיו, אני בראש שלי, מה זה לא אתה לא יודע, מסוגל? מה זה לא מסוגל, שים את החולצה. בדיוק. ואז אני לא יודע, אני לא מבין עם מה הוא מתמודד, אם אני לא יודע מה זה אומר בכלל. חד משמעית. כן? טוב, הילה, יש לנו עוד הרבה דברים לדבר. חד משמעית. אבל אני משתדל שהפודקאסטים יהיו בזמן מסוים. אבל את צריכה לתת לנו שיר. שיר. שיר שאת מרגישה שהוא צריך לסיים פודקאסט שבוע כזה. יש שיר. שאולי שליווה אותך בתקופות. השיר יש לך אותך? כן. מירי מסיקה אם אני לא יודעת? זה של הפסטיגל אם אני לא טועה. יש לך אותך, של הפסטיגל. רגע. ימי קורונה אם אני לא, נכון? נדמה לי, רגע. כן, יש לך אותך, של מירי מסיקה ומיקה משה. אז אוקיי, אז אחד אחר אני חושב. לא, זה יש לך אותך. אוקיי, אנחנו נחפש. מעולה. תודה רבה, הילה. תודה. שמעתי שהלב שלך קורא לך, צמא לצאת, לטרוף את העולם. זה לא תמיד פשוט, וכמה זה יפה לך לבקש, להתעקש על מה שאת. נכון שהרחוב בחוץ קצת משוגע, זה ג'ונגל מסוכן ומאיים, וגם כשהוא ייתן לך מכה ועוד מכה, את חזקה כמו לביאה, ואת תדעי להילחם. את חזקה ואת תדעי להילחם. לכי עכשיו לברוח כמו שמש, יש לך כנפיים, תעופי רחוק. לכי עכשיו בלי פחד, ואם זה יכאב קצת, מנגינה שכתבתי תחזיק לך את היד. וגם אם תהי שם לבד כל כך, תדעי שתמיד יש לך אותה. אולי תתעייפי שם על הדרך, יש נפילות וזה יכול לשבור. מי שתאהבי כל כך ישכח קצת לפעמים, זה מרסק את הלב אבל זה יעבור. נכון שהרחוב בחוץ קצת משוגע, ג'ונגל מסוכן בלי תמרורים, אבל את תמצאי את האמת שלך. תלמדי להיות מלכה בעולם של נמרים, כי את מלכה ולא חשוב מה אחרים. לכי עכשיו לזרוק כמו שמש, יש לך כנפיים,